נו, ארבע וייפים עכשיו בגלל, רק בגלל זה, זאת אומרת, מעדיף שאתה לא, זה לא רק בגלל זה, אני הגעתי. אני נחטוף לעזר the bed.
לפתוח קצת מאוחר, סגיד, תגיד מתי. כולם מחכות לרגע שסגיד אומר. זה עוד 15 שניות מעכשיו. שיש דבר, אני צריך להכין הרבה. ליאן. לי יש. טוב, ריקוז. הילרים, אל תרקו. אתם בפחות מ-30% זמן. להיצמד. הוא לא טוב. ובי אלגוב. תשים פריפוס. אל תשים לי נרי, אל תשים לי. לא, נורא, נורא. להתעלם מזה לגמרי. פורשן הם כולם, אני מזכיר, פורשן הם. זהו, אתם עולים על הרונות שם. לא, לא, לא. לא, הוא נופל. כל הכבוד. לא הולך על תעד וטעות ויש לנו. חבר'ה! אה, זה הפסטלג! איזה כל הכבוד. חברים, זה רנק 2 בעולם. קל. מזל טוב. תביא. 500 אלף הכי שווים שביתי שילם אי פעם. לא רק זה, גם עשיתי את האצ'יבמנט. כל איזה מלך. שזה גבר. רק אומר שהפול...